טוב, אנחנו בנפש הפרשה לפרשת שמיני תשע"ו, ואנחנו הולכים לדבר היום על משהו שזה דבר שנוגע בהכל, אבל אין לי נוסחה, בסדר? כלומר, אתם תבקשו נוסחה ואין לי לתת אותה. אין לי את התשובות הנכונות, יש לי רק את השאלות. כדי להבין את זה נצא לאיזשהו מסע. תראו, אנחנו מדברים על היום השמיני, בהי ביום השמיני, השמיני, יום מיוחד, שהוא עוקב את שבעת ימי המילואים שהתחילו בכף ג' באדר, משה רבנו משמש בהם בתור כהן גדול. תפתחו סוגריים, המדרש מדבר על זה שמשה רבנו הופתע שביום השמיני הקדוש ברוך הוא אמר לו שאהרון יהיה הכהן הגדול. הוא היה בטוח שהוא יהיה הכהן הגדול. היה ברור לו. פתאום ביום השמיני, לכן המדרש אומר שזה נאמר ויהי. ויהי זה תמיד לשון צער, צריך להיות והיה ביום השמיני. ויהי זה לשון צער, כי משה רבנו פתאום קרא אל אהרון. קרא משה לאהרון ולבניו. טוב, ככה המדרש אומר, על כל פנים, ביום השמיני הזה, משה רבנו קורא לאהרון הכהן, ואז הוא מצווה אותם את סדר הציוויים הבא. הוא אומר לאהרון, קודם כל, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואיל לשלמים, לזבוח לפני השם, כי היום השם נראה עליכם. כלומר, אהרון, כדי להיות מסוגל לעבוד וליצור השראת שכינה, או לגרום לכך ששכינה תרד לישראל, אז הוא צריך להקריב שני קורבנות. קורבן אחד זה קורבן עגל לחטאת, בדרך כלל חטאת זה לא עגל, בדרך כלל חטאת זה או פער או שעיר. כאן זה עגל לחטאת כדי לחפר על החלק של אהרון בחטא העגל, משהו לא היה, אבל לחפר עליו. ואיל זה כבש לעולה, נכון? שאחרי הכל יש כאן תהליך של התקדמות ועלייה ואהרון הכהן. זה קורבנות שאהרון מקריב עבור עצמו ועבור בניו. חוץ מזה, ממשיך הפסוק ואומר, ואל בני ישראל תדבר לאמור, גם בני ישראל צריכים להקריב קורבן, נכון? קחו מאיתכם, שעיר עזים אחד לחטאת, ועיל לשלמים, ועגל וכבש, בני שנת הימים לעולה, ושור ועיל לשלמים, כי היום השם נראה עליכם. כלומר, בני ישראל מצווים להקריב שלושה קורבנות, שלושה סוגים. קורבן אחד זה קורבן חטאת, שהוא שעיר, הוא עז. קורבן שני זה קורבן עולה, שזה גם כן מבטא את העובדה שעם ישראל גם כן הולך לעבור כאן תהליך של התעלות רוחנית. וקורבן שלישי זה קורבן שלמים. קורבן שלמים זה שור ועיל לשלמים, זה מבטא את העובדה שגם בעצם יש פה יום טוב. זה יום טוב. שלמים, למה נקרא שמם שלמים? כי כולם מרוצים, כולם עושים שלום עם כולם. הכהנים מקבלים, והמזבח מקבל, והבעלים מקבלים. ובדרך כלל קורבנות שלמים באים כסוג של, כשיש ימים טובים, כשיש חגיגה, וזה. עושים קורבן, עושים, בסדר? יפה. ואז מתחיל כל התהליך, אהרון מכיר את הקורבנות, השראת שכינה בעצם באה לידי ביטוי בעובדה שתרד אש ואש מן השמיים ותאכל את הקורבן. ובאמת זה קורה, אבל אז קורה המאורע עם נדב ואביהו, שהוא מערבב את השמחה בבת אחת. נדב ואביהו מתים. ואז מה שמעניין אותנו, התמונה שננסה להתמקד בה היום, זה מה קורה אחרי. אחרי קורים שני דברים. דבר אחד, משה רבנו מצווה על אהרון הכהן להמשיך כרגיל. כלומר, למרות שקרה לך, אהרון, קרה לך אסון אישי, אבל התפקיד הכללי שלך מונע ממך מלפנות אל האישי והפרטי, ואתה חייב להמשיך להיות עסוק בכללי. זה לא פשוט בכלל. זה לא קל. לא קל. אדם ש... קורא לו אסון פרטי, אבל הוא עסוק תוך כדי בעניינים כלליים. אומר משה רבנו לאהרון ולבניו הנותרים, אתם ממשיכים כרגיל, לא יוצאים פתח אוהל מועד, ממשיכים להקריב את כל הקורבנות, וכל ישראל יבכו את השרפה אשר שרף אדוני.
במלחמת יום כיפור הייתה, מפקד חיל האוויר היה בני פלד, כך קראו לו, והיה לו בן טייס במלחמה, טייס פנטום, בטייסת דרומית, טייסת אבירי הזנב הכתום, היא נקראת היום. עכשיו, הבן שלו, לבן שלו קוראים, הוא חיים בשנים, יורם פלד, בני, הוא פל, המטוס שלו הוא פל. והוא צנח בשטח אויב בסיני, מפקד חיל האוויר, הבן שלו, והצליחו לחלץ אותו. שלחו מסוק, שלחו זה, הצליחו לחלץ אותו. מפקד הטייסת הרים טלפון למפקד חיל האוויר, מפקד הטייסת יפתח ספקטור, והוא אומר לו, בני, הצלחנו לחלץ את יורם. אז הוא כותב בספר שלו, הוא אומר שהוא, מפקד חיל האוויר צועק עליו, אומר לו, אל תבלבל לי את המוח עכשיו, לא עם יורם ולא עם אף אחד אחר, ותרק לו את הפנים, את הטלפון בפנים. אז הוא אמר, הוא שתגע, הוא יצא מאיפוס לגמרי. אני מספר לו שמצלנו את הבן שלו, והוא צועק עליי. ואז הוא אומר, ואז הבנתי שבמלחמה, עכשיו זה היה תוך כדי מלחמה, אין לו הבדל בין הבן שלו לבין טייס אחר, עכשיו כל הטייסים זה הבנים שלו. ואל תעסיק אותי עכשיו בעניינים אישיים. זה גבורה, הוא ידע שהבן שלו נפל, אז הוא לא חדל את הכל, רגע, הבן שלי נפל, עד שלא יחלצו אותו, אני לא יכול להמשיך. הוא המשיך כרגיל, אפילו לא עניין אותו, האם חילצו אותו או לא, ברמה הזאת. אז זה מה שמשה רבנו מצווה על, על, על אהרון ועל אלעזר ואיתמר לעשות. ו... ברוך אתה, אני לא משכנע, אני לא... וזה משימה, זה לא דבר פשוט. האמת שכל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו, נטבע לדבר כזה. כי שכן, לא יהיה רע לאף אחד מאיתנו אבל, אבל כשיש אבל, ויש חג, אז מה? דוחים את ה... אין אבל. בחג לא, אין אבלות בחג. כלומר, אבל עברתי חוויה פרטית לא נעימה, עברתי חוויה פרטית קשה, יש לי אבל, אדוני, האבל שלך זה משהו פרטי, ופה עכשיו יש מועד שזה משהו כללי, תבטל את ה... או תדחה או תדחוק את האבל הפרטי שלך מפני השמחה הכללית של עם ישראל. אז באמת כל אחד מאיתנו במידה מסוימת נטבע להיות מסוגל לעמוד באתגר הזה, בצורה כזו או אחרת. אבל ודאי זה אתגר קשה מאוד, כי זה בו ביום וכו'. אבל אז ממשיכה העלילה להתפתח, וקורה פה משהו שאם לא היינו קוראים אותו במו... כן. פרטיות. כן. מי נשמע שזה בצורה פשטנית אפשר להגיד טוב, עכשיו אני שם פוס משחק על האבל, או שבכלל אני כבר כאילו נגמר האבל, סיימתי את המוקדם, אבל אולי בזכות המועד משהו כללי, אז הוא יוצא מהאבל אל הבנה יותר כללית שהמצב שלו זה לא רק הוא בחיים שלו, אלא חלק מעם ישראל, ואז אני מסכים איתך לגמרי, אבל השאלה האם הדבר הזה גם מבטל את החוויה האישית. כלומר, מה שאתה מתאר זה שבעצם אין אבל. ברמת החיים הזאת של חג ומועד, אין בכלל אבל. אבל האם הדבר הזה ברמת החוויה הנפשית של האבלים מבטל להם את האבלות, הם לא עצובים, הם לא זה. ודאי שהם עצובים, ודאי שצר להם, ודאי שקשה להם. אבל אנחנו תובעים מהם לדחוק, אפילו לפעמים בצורה מלאכותית, לדחוק את האבל הצידה ולהתבטל אל הגודל. בסדר? להתבטל אל הגודל, להתבטל אל העובדה שעכשיו יש מועד, ולכן הצרכים הפרטיים שלי, הנפשיים, נדחים מפני הגודל הכללי. בסדר? יש בזה... אני מזכיר. מה? איך אפשר לעשות כזה? זאת שאלה מצוינת. העובדה שאם התורה מצווה, אז כנראה אפשר. כלומר... קודם כל, לא מבקשים מהאדם שלא יהיה עצוב בכלל, ושלא יהיה אבל בצנעה בינו לבין עצמו, אבל אין אבלות בפרסיה. הנה עכשיו, היה פורים, נכון? היה אצלנו מישהו בשכונה שהראה לו אבל בפורים. אבא שלו נפטר. מה אומרת ההלכה בפורים? האבל נוהג את כל המצוות, חייב במקרא מגילה, חייב במשלוח מנות לתת ולא לקבל, חייב מתנות לאביונים, חייב בסעודה,
שתה בשמחה, הוא לא ישתכר, לא זה, אבל חייב בכל המצוות. מה? פורים, אדוני, פורים. פורים זה סיפור של 3,000 שנה, של 2,000 שנה, אתה צריך זה? ומה עם האבלות? בסדר, בינך לבין עצמך, יום אחרי פורים, ינחמו אותך. מוצאים את המקומות שבהם נותנים למקום הזה לבוא לידי ביטוי, אבל זה מה שכתוב כאן. זה בעצם מה ש... אני אומר, זאת משימה לא קלה, אני מסכים, אבל... זה מה שכתוב. כן. אני מרגיש שצריך איזשהו מילות פיוס לאבל, כאילו, אפשר להגיד, כאילו, טוב, בעצמך תפקיע הבית, וחוץ לזה אתה ממשיך חיים כרגיל. מילות הפיוס לאבל, זה, אני מסכים איתך לגמרי שזה בעומק הפיוס הכי גדול, או הניחום הכי גדול. שאומרים לו, תקשיב, החיים זה לא רק מה שעובר עליך, אתה שייך לרצף נצחי של עם ישראל, מהר סיני ועד משיח. ועכשיו, בזמנים האלו, שהדופק של הכלל פועם יותר בחוזקה, אז בוא תעלה אליו, ובזה שאתה עולה אליו, אתה בעצם משתייך אל הנצח, אתה משתייך אל כלל ישראל. יש בזה משהו מאוד מאוד... איך הרמב״ם מצווה עלינו כשהולכים למלחמה, למחות מליבו אשתו ובניו? מה? מה, אני לא אזכור את זה? הוא אומר, הרמב״ם, עכשיו אתה נמצא במקום אחר, בדופק אחר, עכשיו זה האומה הנלחמת. אז כן, אתה מסוגל לשים את כל הדברים הפרטיים בצד ולהיות... טוב. ואז, מה שקורה, כמו שאמרנו, זה דבר שאם לא היה כתוב, לא היינו מאמינים. אהרון, אלעזר ואיתמר, עושים בדיוק מה שעשו נדב ואביהו. עוברים על הפקודות. הרי הם צריכים להקריב את הקורבן, אמרנו, הקורבנות של אהרון, שזה עגל בן חטאת ואי לעולה, ואת הקורבנות של עם ישראל. נכון? כשמשה רבנו בא ושואל את אהרון, הפסוקים פה לפניכם, וצעיר החטאת, של מי? חטאת של מי? חטאת של עם ישראל. כן? שאהרון היה אמור להקריב כדי לחפר על עם ישראל, כי גם עם ישראל צריך כפרה לקראת השראת שכינה. אז את צעיר החטאת דרוש דרש משה, והנה שורף, ויקצוף על אלעזר ולתאמר בני אהרון הנותרים למור. עכשיו רש"י כאן אומר, הנותרים שהיו צריכים למות בעצמם גם כן, בגלל הדבר הזה. מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? כי קודש קדשים היא, ואותה נתן לכם לשאת את עוון העדה לכפר עליכם לפני אדוני. למה לא אכלתם את החטאת? הרי מה קורה בקורבן חטאת? קורבן חטאת, חלק עולה למזבח, והכהן אוכל חלק מהקורבן. כהנים אוכלים, ובעלים מתכפרים. אז למה לא אכלתם? מה הם עשו לחטאת, בני אהרון? שרפו אותה, כמו קורבן עולה, שעולה כולו להשם. אז משה רבנו, מה קורה? איפה? למה אתם לא אוכלים את החטאת? שורף. הוא אומר, אתם צריכים לחפר על עם ישראל. הן לא הובא את דמה אל הקודש פנימה, אכול תאכלו אותה בקודש כאשר ציוויתי. כלומר, עדיין לא נזרק הדם שלה, ולכן אם אתם חייבים לאכול אותה, מה קורה? וידבר אהרון אל משה. הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני אדוני, ותקרנה אותי כאלה ואכלתי חטאת היום, היטב בעיני אדוני? סימן שאלה. וישמע משה והיטב בעיניו. מה בעצם אומר אהרון? תראו, יש כאן מחלוקת פרשנים. רש"י אומר שבעצם היה כאן דיון הלכתי. הדיון ביניהם היה דיון הלכתי. אהרון אמר למשה, אני עכשיו עונן. עונן זה אחד שהילדים שעדיין לא הובאו לקבורה. ועונן, הוא לא יכול לאכול קורבנות ציבור. תראו את רש"י. ואכלתי חטאתי, אם אכלתי הייתה והיום, אבל ענינות לילה מותר שאין עונן אל יום קבורה. הייתה בעיני השם, אם שמעת בקודשי שעה, אין לך להקל בקודשי דורות. קודשי דורות הכוונה, קורבן כזה, הקרבת, קורבן חטאת של עם ישראל, שהוא אמור להשרות שכינה, זה כהן עונן לא יכול לאכול. אז בעצם היה כאן, לפי רש"י, היה כאן ויכוח הלכתי בין משה לבין אהרון, האם עונן יכול לאכול קורבן חטאת שהוא קורבן משמעותי מאוד. ככה רש"י כאילו מסיט את הפסוקים לאיזה מין דיון הלכתי. אבל הפשט, עוד שנייה יאיר, הפשט, שאין פה דיון הלכתי. אלא מה יש כאן? דבר השם, שלעשות מה שצריך לדעות. זה מי אומר? משה. ומה אומר אהרון? מתחיל דיון הלכתי. לא. אהרון לא עונה לו הלכתית. מה הוא עונה לו? לא. אני לא... מוסרי, רצון השם, רגשות. הייתי קורא לזה הקשר. הקשר. כלומר, אומר אהרון, אני אתרגם את זה במילים שלנו ואז נראה את הרשב"ם.
אומר אהרון למשה רבנו, תראה, הרי מה זה קורבן חטאת? עם ישראל, כלומר, אני הכהן הגדול, אני נקי מחטאים, כן? קודם כל התכפר לי, ואחרי שאני נקי מחטאים, אני גם יכול מה? לכפר על אחרים. להקריב את הקורבן חטאת של אחרים, עם ישראל מביא לי את הקורבן, אני מקריב את הקורבן בשבילם, ואני כאילו מכפר עליהם. אומר אהרון למשה, אבל זה נראה לך, מתיישב לך על הלב, שביום שהיה אמור להיות היום טוב שלי, חטפתי כזה עונש, כלומר, ברור שיש עליי קפידה גדולה מהשמיים, אז ביום הזה אני אלך ואחפר על אחרים, על עצמי אני לא מצליח לחפר. תראה איזה עונש קרה לי, אז על אחרים אני אחפר? הייתה בעיני השם. תראו מה אומר הרשב"ם. וכך אמר אהרון, למה כתבת על בניי? הלא היום הזה הקריבו אני ובניי קורבנותינו, שנתחנכנו בהם לעבודה, ובתוך הגדולה הזאת, באה לנו צרה גדולה ותקרנה אותי כאלה. והיאך אוכל חטאת של קודשי קודשים ביום הזה, שנתקלקל ונתערבה שמחתנו, דוגמת עלובה קלה שסימתה בתוך חופתה. הוא אומר, איך אתה? זה לא מסתדר, זה לא מתיישב. אהרון מחדש פה חידוש עצום, ואני מזכיר לכם, זה נראה שהוא עובר על ההלכה, נכון? משה רבנו ציווה אותו לאכול את החטאת, זה השולחן ערוך. ואהרון אומר, אבל זה לא מסתדר לי. לא מסתדר. זה הייתה בעיני השם. האם הדבר הזה באמת מבטא ומגלה את רצון השם? אתם מבינים את המהפכה? כלומר, יכול מאוד להיות שאנחנו נעשה משהו על פי ההלכה, וזה יהיה נגד רצון השם. לכן זה מסוכן מה שאנחנו אומרים כרגע. כאילו, אתם מבינים? יכול להיות שאנחנו נעשה משהו על פי ההלכה, כי אם אהרון היה עושה את זה, אז מה היה קורה? זה היה על פי ההלכה. אבל בכל אופן, זה היה... הייתה בעיני השם. והדבר המדהים שמשה מסכים. כלומר, מי שהזכיר כאן את המילים רגש ושכל, אז אפשר כאילו להגיד שיש כאן, במקום להגיד רגש ושכל, בואו נגיד לב ושכל. אהרון הוא איש הלב, והיה על ליבו תמיד. משה רבנו הוא מוכין דאימא, מוכין דבינה. משה רבנו הוא המוכין של כלל ישראל. הלב אומר לשכל, גם אם זה מסתדר לך בתבניות, אבל זה לא מסתדר לי על הלב. זה לא מתיישב על הלב. גם אם זה מסתדר, גם אם זה על פי ההלכה, אבל זה לא מתיישב על הלב, זה לא נכנס בהקשר. אתם מבינים? אני מתפלא שאתם רגועים, כי זה מסוכן מאוד. עכשיו כל אחד יבוא עם הלב שלו ויגיד, לא מסתדר לי. לא מסתדר לי על הלב ככה, וכל אחד יהיה פה תורה כשתי תורות. למה אתם לא זורקים עליי אבנים? אומרים לי, מה זה הדברים האלו? אבל זה לא אני, זה משה רבנו ואהרון הכהן. אחרי האוכל, בשתיים ורבע, אפשר להעביר פה כל החלטה. כן. הרבה, יש דברים שנבל ברשות התורה. אז אתה מתחיל לתת כאן דוגמאות. נבל ברשות התורה. או אולי ניקח דוגמה קודמת. אומרת הגמרא, לא חרבה ירושלים, אלא על שהעמידו דבריהם על דין תורה. מה הכוונה? לא היה איזה ריכוך, לא היה איזה משהו שהוא קצת פנימה, קצת... אתם יודעים שיש בהלכה, יש בהלכה מצבים שבהם מכריחים ללכת לפנים משורת הדין. שזה אבסורד. הרי לפנים משורת הדין זה, מה זה אומר? זה, אם אני רוצה, אני אעשה לך טובה. אבל יש בהלכה, לדוגמה, תכף מצב. אם מצאתי ארנק, מלא כסף, מלא שדיד, ככה וזה, בלי סימנים, מצאתי אותו, סליחה, ארנק עם סימנים, לא בלי סימנים, ארנק עם סימנים, אבל מצאתי אותו בניו יורק, בשדרה החמישית. בסדר? מה ההלכה? יש על הארנק הזה סימני, כתוב עליו שהוא של יהודי. כתוב. ואני מצאתי את זה, מצא את זה יהודי אחר. מה ההלכה? ההלכה היא הרי אלו שלו. מכיוון שהדבר הזה נפל במקום של גויים, וגויים הם חשודים על הממון, אז הבעלים התיישו. מה קורה אם מגיע, בדיוק עובר, זה הארנק שלי! הנה השם שלי וזה. אומר, זה שלך שלך, אבל ההלכה אומרת שזה הרי אלו שלו. בוא אני אראה לך בספר, תביא שולחן ערוך, בוא נעשה לימוד ביחד. אם היו עיר שרו בגויים, הרי אלו שלא, אתה רואה? ביי ביי. הייתיו בעיני השם? ללכת לפי ההלכה הזאת? אז זה שזה לא בסדר אנחנו מבינים, אבל החידוש הוא הרי מה אומר בשולחן ערוך, שעל דבר כזה אפשר לכפות את המוצא, להחזיר, להלקוט אותו עד שיחזיר. כי זה לא בסדר. הייתיו בעיני השם? מותר לדבר לשון הרע על גויים, אתם יודעים את זה? לפי ההלכה, לשון הרע זה רק בין יהודים, לא בין גויים.
היטב בעיני השם, שתדבר לשון הרע על גויים, על המפקד הדרוזי, פלוגות בני שעושים ככה, זה, יש פה מפקד דרוזי, אתה. עליהם, אבל עליו מותר. אז דרכו יהיה, כן? וכו' וכו'. השבוע אנחנו מתאבלים יחד עם העדה הדרוזית על נפילתו של מוניר עמר. זכרונו לברכה. כלומר, יש דברים שהם, ההלכה לא יכולה א' לחסות את כל המקומות, ודבר שני, יש מקומות שאם תלך רק על פי ההלכה, זה נגד רצון השם יתברך. וברשותכם, כדי שהדבר הזה יהיה טיפה יותר, נוכל טיפה יותר למשש את זה, בואי הבאתי כאן כמה דוגמאות מאוד מעניינות. דוגמה אחת, המשנה מסכת שביעית. המשנה אומרת, זה אחד מן הדברים, אנחנו עכשיו במוצאי שביעית, שהתקין הלל הזקן שראה שנמנעו העם מלהלוות זה את זה, ועוברים על מה שכתוב בתורה, ישמר לך, ונהיה דבר עם לבבך בליעל, התקין הלל פירוש בול. כן? כלומר, הלל עושה תקנה מפורשת, והגמרא דנה, איך הלל עשה תקנה? הרי התורה אומרת שצריך לשמט את החובות. אבל הלל אמר, האם זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא? ששמיטת החובות, הרי מה שקרה, זה היה ככה. התורה אמרה ככה, בשביעית, כל אחד צריך לקבל הזדמנות שווה, אז אם אני הלוויתי לך איזה 1,000 שקל, וזה, יאללה, השביעית הופכת את זה מהלוואה לצדקה. זה היה רצון התורה. מה עשו העשירים? אם ה1,000 שקל שלי יהפך מהלוואה לצדקה, אני לא מלווה. מה אמר הלל? היטב בעיני השם? העשירים עושים לפי ההלכה או לא לפי ההלכה? עושים לפי ההלכה. מה? בסדר, קח 2 שקל. אתה יודע, שבדל בין צדקה לבין הלוואה. אם דופק אצלך מישהו בדלת ומבקש לך צדקה, כמה תיתן לו? תן לו 2 שקל, תן לו 5 שקל, 10 שקל, נכון? אם בא אליך מישהו ומבקש לך הלוואה, הוא יבקש הלוואה ל5 שקל? הוא יבקש הלוואה, יש לך אולי איזה 10,000 שקל להלוות לי? יש לך אולי איזה סכומים גדולים, נכון? אז העשיר אומר, רגע, רגע, אם אני אלווה ואולי אחזיר, לא מלווה בכלל. אז בא הלל ותיקן פרוסבול, מה זה פרוסבול? פרוסבול, הכוונה שאפשר יהיה להלוות בשביעית בלי שזה ישמט, שזה כאילו נגד מה שהתורה אמרה. זה לא נגד מה שהתורה אמרה, זה מה שהתכוון רצון השם, כי הלל שאל את עצמו, היטב בעיני השם המצב הזה? אני, לכן אני אומר, אין לי כאן את הנוסחה, אני לא יודע להגיד לכם, כי אתם יכולים להגיד לי, אז מה, כל דבר, אז איך נדע? איך נדע? אנחנו, זו שאלה שמתאימה לשאלה, אז איך נדע? לא יודע איך נדע, אין לי כתובות לאיך נדע, אבל אני אומר, אם נציב את השאלה, אם אדם, כשהוא נמצא לפני סיטואציה, הוא יציב לעצמו את השאלה, אז יכול להיות שהוא יקבל תשובה. תבדוק את עצמך, תגיד, מה שעכשיו קורה זה, התוצאה, אתה חושב שהיא רצויה בעיני השם? הכל בסדר גמור, אני אתן לכם אולי את הדוגמה הכי, אני מרגיש שזה הכי חזק. יש ברוך השם בגלל הדור שאנחנו חיים בו, דור של גאולה, דור של ישועה, דור של תשובה, יש ברוך השם הרבה מאוד מקרים של בני זוג שאחד חוזר בתשובה. אחד. נפל. והשני, לא רק שהוא לא חוזר בתשובה, אלא הוא ממש לא חוזר בתשובה. כן, כי הוא... עכשיו, אם אנחנו הולכים עם ההלכה עד הסוף, מה המסקנה? הם צריכים להתגרש. לא מבעיה עם האישה, אבל אפילו עם האיש, אפילו עם האישה חוזרת בתשובה והאיש לא חוזר, גם מאוד מסובך. אז בואו אתכם, לא נדבר רגע על תארת המשפחה, שבת, מה שבת? עכשיו הוא בית כנסת, הטלוויזיה דלוקה, כאילו הכל. אם אתה הולך עם ה... אבל אתה שומע הכל זעקה, היטב בעיני השם, נראה לך הגיוני, מתיישב לך על הלב, מסתדר לך בהקשר שתהליך שמביא אדם להתקרב לקדוש ברוך הוא יגרום לו להחריב את הבית שלו? מסתדר למישהו? לא. עכשיו מה תעשה? לא יודע, תעמוד על הראש, תסתובב מיליון סיבובים, תמצא כולות מתחת לאדמה, ועוד פעם מתחת לאדמה, ועוד פעם מתחת לאדמה, ושארו ביחד. כולות שלא כתובות בשום מקום, ואי אפשר לכתוב אותן בשום מקום, זה רק תורה שבעל פה. צריך שזה רב שילווה את ה... זה לא כתוב בשום מקום, זה לא... זה, אבל זה ברור שיש כאן זעקת, הייתה בעיני השם. או דוגמה יותר מצויה כאן למכון מאיר, שילד חוזר בתשובה וההורים לא. אז לכאורה, אם אתה הולך עם ההלכה עד הסוף, לא יכול לאכול שם, אמור לי בצר, הייתה בעיני השם, שאחרי שחזרת בתשובה, אתה תתרחק מהאנוש שלך במקום להתקרב אליהם, אז מה נעשה? לא יודע מה נעשה, נשבור את הראש ביחד, נעמוד על זה, לא יודע מה נעשה. אבל שלא יצא פירוד. כן. שם כתוב הייתה בעיני השם, אני לא זוכר. לא, אבל גם
מה? אמרת שהיית בן השם, כי זה מה שגורם לי לנכון. אז גם שאול נכון, לא הוגע את הצון, לא הוגע שהוא מוצא מתן שכן. כן, נכין. מה? נכון, קיבל ציבור מדויק, גם פה הוא שקיבל אתם ציבור מדויק, לאכול את החטאת, לא לציבור. כן, נכון. אני לא אומר שזה משהו לא מסוכן. אני אומר, זה משהו מורכב. אנחנו היום נמצאים בתוך הטווח האפור והמורכב, שיש בו גם טעויות. אולי עוד דוגמה, לפני שאני אכנס כאן לדוגמאות כאן שהבאתי. דוגמה שגם כן, אני חש אותה בכל ליבי, כן? יש מקומות, מסעדות, שיש להם כשרות לימות השבוע ולא לשבת. אני כרגע לא נכנס למה הדבר הזה, אבל יש. באזור, בעיקר באזור הצפון, מסעדות שפתוחות בשבת בגלל הנופשים, ויש, יש שמה באזור הצפון, מסעדות כאלו שיש להם כשרות רק לימות החול. כלומר, אני אומר, לא נכנס כרגע לסיבות למה נותנים כזאת כשרות ולמה זה. רוצים להציל את עם ישראל מאיסור, הרבה אנשים שאוכלים שם, שלפחות יאכלו כשר וכו'. מבחינת ההלכה, אפשר לאכול שם ביום שלישי או לא? יווה, הלכה נטו. יואב, למה לא? אז מה, אני ביום שלישי היום. זה לא אותם כלים. רק שתבין, זה לא אותם כלים. יש כלים לשבת, יש כלים ליום חול. אז אפשר. עושה כדור ועדרו, יפה. אתה נכנס לאכול שם? תקשיב, זה מסלד דגים, חבל לך על הזמן. זה לא, לא תיארתי לך מה מדובר. יש לך מושטים כאלה תלויים, וזה, ורוזמרין על. נכנס או לא? דילמה, אופה, יפה. כינוח הונדהאוס, הכינוח הונדהאוס. אה? אל תיתן לעומרי לפוטט אותך, בגלל שהוא יושב משמאלך. נכנס או לא? כשר, כשר, המקום כשר, יום שלישי היום. אני אומר, אפילו אולי אין בזה מסייע לעוברי עבירה, כי מסייע לעוברי עבירה זה משהו ספציפי. אדם בא לעבור עבירה ואתה אומר לו, הנה, כך. יום שלישי. הייתה בעיני השם להיכנס למקום שיורקים שם על השבת, שהיא הבת של המלך, כל שבוע יורקים עליה. הייתה בעיני השם. כשר, הכל בסדר, אבל האם זה עושה נחת רוח לפניו יתברך? ברגע שאתה שואל את השאלה הזאת, אז יש התבאות, אני חושב, לא? תראו, משנה מסכת דבר המציע. הסוחר פרה מחברו וישילה לאחר ומתה כדרכה, ישבע הסוחר שמתה כדרכה, והשואל ישלם לסוחר. אמר רבי יוסי, כיצד עלה עושה סחורה בפרתו של חברו, אלא תחזור פרה לבעלים. אתם מבינים מה קרה כאן? לא הבנתם, אני אסביר לכם, זה מאוד פשוט. אחרי זה אני גם אתן לכם, אני אתן לכם דוגמה מימינו. אני סחרתי פרה משלימה. בסדר? שכרתי פרה לחודש. ואני משלם לך על זה. סוחר הוא פטור באונס וחייב בגניבה ואבדה. כלומר, אם הפרה תגנב, אני אצטרך לשלם לך. אם הפרה תאבד, אני אצטרך לשלם לך. אם יקרה לפרה זה אונס, היא תמות פתאום מהתקף לב, אני פטור. באותו חודש, הלכתי והשאלתי את הפרה ל... יאיר? דניאל, סליחה, איך לא זכרתי עם הפרסום את המקסימה שלך. דניאל... שאלתי לו את הפרה, ברשות, לא ברשות, ברשות, אתה הסכמת לי להשיל. שאלתי, שואל חייב גם באונס. והפרה, מה קרה לה? חטפה את כיף לב, מתה. אז אתה בא אליי, אתה אומר לי, מה עם הפרה? אני אומר לך, תקשיב, הפרה היא נאנסה, היא מתה באונס, אז אני פטור. אני נשבע לך שהפרה מתה באונס, מה אני אומר לך, תלך איפה. ואז אני בא לדניאל, אומר לו, מה עם הפרה? מה אומר לי דניאל? הפרה מתה באונס. אתה חייב באונס או פטור מאונס? אתה שואל, שואל, חייב, אתה משלם לי את הפרה? ככה, יש לי פרה. מגיע שלימה ואומר, הפרה, מה אתה רוצה? אתה לא למדת במציע, פרק שלישי? אני פטור. והוא חייב, אז מה הבעיה? הכל בסדר. זה התרגיל, ככה אומר תנא קמא. הסוחר פרה מחברו, וישאלה לאחר ומתה כדרכה, ישבע הסוחר שמתה כדרכה, והשואל ישלם לסוחר. הוקוס פוקוס, לא הייתה לי פרה, פתאום יש לי. עכשיו, זה נראה לכם פרות ועניינים, זה מאוד פשוט. ביקשתי ממך, הזכרתי, נגיד, ביקשתי ממך טובה את הרכב שלך. בסדר? הזכרתי ממך את הרכב, נגיד. שכרתי ממך את הרכב. והלכתי, עשיתי ביטוח מקיף, סתם מהכסף שלי. שילמתי לשבוע ביטוח מקיף, כמה זה? 300 שקל לשבוע, נגיד.
כי אני יוצא לטיול. אמרתי, הוא אין לו ביטוח, מה אני? זה, אני אעשה ביטוח מקיף. באמצע הטיול גנבו את האוטו. בסדר? לא גנבו, כי אני חייב לגניבה ועבדה. באמצע הטיול, לא יודע, קרה איזה אונס לאוטו, נפל עליו איזה קסם והרסו. אני בא אליך, אני אומר לך, שלאימא, האוטו שלך, מצטער, כפרת אבונות, הלך האוטו. אני פטור, זה אונס. עושה לך שלום, רץ לביטוח, מביא את הפוליסה, קבל 100,000 שקל. ולמחרת אני בא, עושה לך חריק על יד הבית. יש עם זה בעיה? אמר רבי יוסי! רבי יוסי לא דן איתו עכשיו בפלפומר. איך זה יכול להיות? הייתם בעיני השם. כיצד עלה עושה סחורה בפרתו של חברו. אתה עושה עליו מסחרה לחבר שלך? זה מעוות, זה לא יפה. רבי יוסי לא נראה, הגמרא אחרי זה דנה מה הסערה של רבי יוסי ממונית, אבל במשנה אתה שומע את הזעקה, זה לא נכון. נכון שכאילו הגיונית זה ככה, ואז מה שקורה בגמרא, לא הבאתי כאן את הגמרא, אבל רבי יוסי אומר, זה קודם כל לא נכון, ולא יפה, ולא טוב בעיני השם, ועכשיו אני כבר אצלח את המנגנון המשפטי, איך לדאוג שזה גם מסתדר בתבניות המשפטיות. אתם מבינים את הדוגמה? אביב, יפה. אתה עייף? תארים לך קפה? עוד שתי דוגמאות. הרב קוק שלח מכתב לרב חיים ברלין, היה הרב של ירושלים, בשמיטה. מה שקרה, זה שאתם יודעים, אנחנו עכשיו מוצא שמיטה. היהודים גידלו ענבים, אבל מבחינה הלכתית, יותר מכירה, יותר מפוקפק, יותר מפוקפק, והכי טוב לקנות מגויים, אורגינל, לסמוך על יותר מכירה. אז הלכו כמה סוחרים בירושלים, ובמקום לקנות את הענבים, הסוחרים היהודים שמסרו את הנפש על זה, הם הלכו וקנו מכמה מהערבים. למה? זה יותר? יותר מהדרין. הרב קוק, רק שתבינו את פערי הגילאים, הרב ברלין היה פה כבר יהודי זקן בין 70 למעלה מ-70-80. הרב קוק היה פה רב צעיר בין 30. תראו איך הוא כותב לו. שלום וברכה. לכבוד ידיד נפשי הרב הגאון הגדול, פאר הדור, מורנו הרב חיים ברלין שליטה. שלום וברכה. אתי תרעד בידי למעשה הנבלה אשר נעשתה כעת לאחינו יושבי המושבות. כי אחרי אשר הוחזק הדבר עד כה שלא ליתן הכשר להגויים, כדי שלא לדחוק רגלי ישראל המדוכאים ומיוגעים בעוניים, ועיניהם תלויים למחייתם על ידי פדיון הענבים. הנה אתה אחרי אשר נגמר העניין בדבר סכסוך שאלת השמיטה, שכבר כולם הסכימו שאפשר לעשות יותר מכירה, שכל עיקרה באה לטובת אחינו בני המושבות, נמצאו חותרי מחתרת אשר יעצו בסתר לקנות דווקא מהגויים ולהרים קרן צרינו השוחקים על משבתנו, איך שאנחנו בעצמנו רודפים את אחינו בני בריתנו איש המים. אין לשער גודל החרפה, חילול השם ועוצם הרשעה שיש בזה. דמי לבבי כסיר הרתחו כאבי עד לשמיים מגיע מהמצב היום הזה, מהנפילה של תורה ויראת שמיים אמיתית שיש בעניין הזה. יש תורה ויראת שמיים ויש תורה ויראת שמיים אמיתית. מה מרחף מעל האיגרת הזאתי? הייתה בעיני השם? הבדציות הזאתי? אל הבטן שלך הנחמדה יגיע משהו שיש בו פחות פיקפוק, אבל זה שמישהו שם ימות ברעב אולי ביפו והמושבות, זה חוויס. הייתה בעיני השם? דוגמאות רבות יש לדבר הזה, זה נוגע ממש, נוגע בכל דבר, בכל עניין, השאלה הזאת. ואני אומר, אין לי תשובה, ואני מסכים לגמרי עם ההערה של יאיר, לפעמים זה גם יכול להיות מסוכן. לפעמים השאלה של הייתה בעיני השם היא תחפושת של היצר הרע, אז מה? אבל עדיין השאלה הזאת היא מונחת לפנינו. הייתה בעיני השם זו שאלה שכל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו, כשהוא עושה כל מיני דברים על פי ההלכה. אם זה לא על פי ההלכה, אז ברור. אבל על פי ההלכה, הייתה בעיני השם התחום שאני עובד בו? הייתה בעיני השם, אפילו שזה מותר, אבל הייתה בעיני השם, כן. לפעמים איזה ילד קורא בתורה וזה ככה מאירים לו. כתוב בהלכה, צריך להעיר שהקריאה. הייתה בעיני השם שילד הזה יצא ודמעתו על יחיו. אתה מכיר את זה, כן? אתה תימני? לא, מה? איטלקי. למשל, הרבה ספרדים וזה מכירים את זה. ספרדים זה עניין כזה, ככה, יש כאלה שהם, בזה הם עובדים, בלהעיר לילדים, כן? וכל זה. אז זה, הייתה בעיני השם. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה? שהילד הזה יצא עם דמעתו על יחיו ויותר הוא לא יקרא בתורה, הוא יצא עם דמעתו, אני יותר לא קורא בתורה. בשביל כמה טעויות שתיקנת אותו, לא תיקנת אותו. אומר רבינו הרב קוק באורות הקודש, דבר מוכרח הוא
שיסגל האדם לעצמו את המוסר הטבעי הפשוט בכל רוחבו ועומקו. ואת יראת השם, ותמצית הטוהר של האמונה הפשוטה, בכל מידותיה, ברוחב ובעומק. ועל גבי שתי הסגולות הללו יבנה את כל מעלות רוחו העליונות. אסור ליראת שמיים שתדחוק את המוסר הטבעי של האדם. מוסר טבעי אומר שאיש ואישה אוהבים אחד את השני, רוצים להמשיך ביחד. מוסר טבעי אומר שאתם יודעים שלפי ההלכה, הפקעת הגוי מותרת. אסור לגזול את הגוי, אבל הפקעת הלווה, אם הגוי מחזיר לך עודף, לא יותר מה שצריך, יהודי אתה חייב להחזיר לו, כי זה השבת עבדה. לגוי אתה לא חייב להחזיר, לפי ההלכה. אבל המוסר הפשוט מה אומר? מה זה קשור, גוי, יהודי? כסף שלו שלי. הוא טעה, מה, אני אנצל את זה? אסור ליראת שמיים שתדחוק את המוסר הטבעי של האדם, כי אז אינה עוד יראת שמיים טהורה. סימן ליראת שמיים טהורה, או מה שהוא כתב באיגרת, יראת שמיים אמיתית, הוא כשהמוסר הטבעי, הנטוע בטבע היושר של האדם, צריך להיות כאן הולך, הולך ועולה על פיה במעלות יותר גבוהות ממה שהוא עומד מבלעדי. אתה נעשה יותר מוסרי, יותר צדיק, יותר שואל האם הדבר הזה הוא טוב או לא. אבל אם תצויר יראת שמיים בתכונה כזאת, שבלא השפעתה על החיים, היו החיים יותר נוטים לפעול טוב, ולהוציא אל הפועל דברים מועילים לפרט ולכלל, ועל פי השפעתה מתמעט כוח הפועל ההוא, יראת שמיים כזאת היא יראה פסולה. כן? אתם יודעים, כל אדם, אדם הכי פשוט ברחוב, מבין שצריך לשלם מס הכנסה, נכון? מבין. אני גר במדינה, אפילו לא מדבר על מדינה, אפילו במדינה של גויים. אני גר במדינה כלשהי, אני נהנה מהכבישים, אני צריך, כל אחד, אם כל אחד לא, אם לא ניתן, אז לא יהיה. ודאי שאתה גר במדינת ישראל, אז כל כסף שאתה נותן, זה הולך לבניין הארץ. למה זה הולך? זה מצווה. אז נכון, לא צריך להיות איזה. בכל אופן תתפלו שהמקום היחיד שיש דיון, האם מותר לשלם מסך, האם צריך לשלם מסך, מותר להעלים הכנסות, איפה זה? בספרי השו"ת. שואלים את הרבנים. כי אולי זה דינא דמלכותא דינא, וכאילו כל מיני, וכאילו, בסדר, אז הפוסקים ששואלים אותם מוכיחים שגם על פי ההלכה חובה לשלם מס הכנסה ואסור להעלים. אבל למה צריך להגיע להלכה בשביל זה? ואם זה מותר על פי ההלכה, נגיד שמותר, נגיד שיש איזה טריק שהייתה בעיני השם, מה, זה נראה לך, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שאתה תקבל בלי לתת, תהנה בלי לתרום את החלק שלך. יש מוסר טבעי פשוט, שזה מה שאומר אהרון הכהן, זה מה שאומר הלב, לב אהרון, למוחין ודעת משה רבנו. הדברים לא רק צריכים להיות נכונים, הם גם צריכים להתיישב על הלב בהקשר הנכון שלהם, ולענות על השאלה הנוקבת, האם מה שאני עושה הוא טוב ורצוי בעיני השם יתברך, או אולי להפך. זכנו הקדוש ברוך הוא, באמת פה צריך, אני מסכים איתך, צריך תפילה, לזכות לשאול את השאלה הזאת, וגם לקבל אובנת הדליבה, לענות את התשובות הנכונות, ואני מזכיר לכולם שלא תמיד האדם יודע לענות את התשובות האלה לעצמו. אם אתה לא יודע לענות לעצמך, אתה מתלבט, תשאל חבר, תתייעץ עם חבר. ואם אתה לא יודע חבר, אז תלך לצדיק. ואם אתה לא יודע שתיים, אז תעשה התבודדות. מיני, בסוף תקבל איזושהי התבהרות שנזכה לזה בעזרת השם. אמן ואמן. חזק וברוך. חזק וברוך.